היי כולם, אני סיוון מצו, והיום אני הולכת לעשות לכם סרטון של אני קוראת מה הצופים שלי, מה העוקבים שלי חושבים אז אני הולכת לקרוא כל מיני דברים שרשמתם עליי, שאתם חושבים עליי. פרסמתי פוסט בסטורי, באינסטגרם, ואמרתי לכם לרשום כל מיני דברים שאתם חושבים עליי. אז אני והחולצת דמבו שלי, תראו איזה חמודו, הולכים היום לקרוא מה אתם חושבים עליי, ו... בואו נעשה את זה, בואו נראה מה אתם צופיי, עוקביי, חושבים עליי. אז הנה הפוסט שלי באינסטגרם, העליתי אותו אתמול, טאדה. בעיקרון עשיתי את הסרטון הזה, רק רוצה לומר דיסקליימר, שאני יודעת שאחותי הגדולה עשתה אותו, שראיתי סרטון אתמול פשוט של יוטיוברית מחול שאני מאוד אוהבת שהעלתה את הסרטון הזה, ואז אמרתי, יואו, כולם מעלים את הסרטון הזה לאחרונה, ווואלה, אני ממש אוהבת את זה. זה מצחיק לראות איך היוטיוברים מגיבים למה שחושבים עליהם. גם בתור מישהי שאוהבת את עצמה, ובתור מישהי שכאילו מכבדת את עצמה, ושלא באמת כל כך אכפת לי מה חושבים, כאילו לפעמים הם אכפת לי, כי לכל בן אדם בסופו של דבר אכפת ממשהו שאנשים אחרים אומרים, אבל זה לא הולך לפגוע בי, או כאילו לעצור אותי אם אני אקרא עכשיו מה אתם חושבים עליי, ובגלל זה אמרתי, וואלה, אני אעשה את הסרטון הזה. יהיה מצחיק, יהיה כואב קצת, אולי, לא יודעת לי, אולי פחות, אבל בואו נעשה את זה, בואו נתנסה בסרטונים כאילו אחרים, זה גם טרנד, אז סימן שאתם רוצים לראות את זה, ואני רוצה לצלם את זה, אז בואו נעשה את זה. התגובה הראשונה אומרת, אני חושבת שאת בסך הכל יוטיוברית שמנסה להיות כמו אחותה הגדולה מיכל מצוב. אוקיי, אז מישהי אמרה שאני רק יוטיוברית שמנסה להיות כמו אחותה הגדולה, אז... הייתי שמחה להיות כמו מיכל בקטע של הרשומים, בקטע של הכוח שלה מול הקהל, בקטע של איך שהיא משפיעה על אחרים ואיך שאנשים אחרים רואים אותה ואוהבים אותה. זה משהו שכן הייתי רוצה להיות כמו מיכל. מה שכן, אני לא הולכת באותה רוד, באותו מסלול שמיכל הולכת בו. אני לא אוהבת אותם דברים שמיכל אוהבת, אני לא מצלמת אותם סרטונים. לפעמים יש לנו סרטונים דומים, נגיד זה אני יודעת שאולי עשתה. אני חושבת שעשתה את הסרטון הזה גם. אבל זה דברים שהם טרנדים, דברים שגם אני מתחברת אליהם. אנחנו לא מצלמות סרטונים באותו אופן, כלומר, אני לא נראית אותו דבר כשאני מצלמת, אני לא עורכת אותו דבר. אני לא מנסה להיות מיכל, וגם לא פתחתי ערוץ בגלל מיכל, אבל אני כן רוצה להצליח כמוה. מישהו שם, היא ואחותה התאומה הם כמו מיסטר הייד והשני. שכחתי מה זה, יש מיסטר הייד ומיסטר... דקל, צ'קל, מקל, משהו כזה, זה סיפור שלומדים באנגלית, אני לא זוכרת באיזה כיתה, אבל אני לא זוכרת מה זה אומר. נראה לי שמיסטר הייד הזה הוא הופך לאיזה משהו בלילות, לאיזה משהו מפחיד, לא ממש יודעת, וואו, הרגע קראתי את הזה של החולצה שלי. את ממיתה בערכך, את חכמה ויפה, צריכה להיות יותר בטוחה בעצמך ולעשות מה שטוב לך. זה ממש חמוד. ולפעמים אני ממיתה בערכי ואני אומרת, וואו, אני לא בטוח אצליח, אני לא מבינה מה אנשים כאילו אנשים שאני רוצה לא מתחילים איתי, או כאילו דברים כאלה. ואין מה לעשות, כל אחד ממית בערכו קצת, או אנשים לא אוהבים אותי מספיק, בלה בלה בלה, כאילו אני לא מוצלחת מספיק, אני לא טובה כמו בלה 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 ובלה בלה, ואני אומרת מלא בלה בלה בלה, אז תתעלמו מזה. קורא לכולם שאנחנו ממיתים בערכנו, זה ממש נחמד שאמרת שאני יפה. ושאני מוצלחת, ושאני צריכה להיות יותר בטוחה בעצמי, תודה. מישהו רשם, את ביסקסואל? חיך. לא, אני לא ביסקסואל, אני לא מתחברת לבנות. אני מתחברת אליהן בתור חברות טובות שלי, כן, אבל אני לא הייתי מתאהבת בבת, בנות לא עושות לי את זה. ומישהו אמר שאת חמודה ומתנהגת כמו פרחה. טוב, זה קצת נכון. לפעמים אני מתנהגת כמו פרחה, לפעמים אני גם כל הזמן אומרת, אני פרחה, תראו את הצילום של פרחה, אני נראית כמו פרחה היום. אני עושה את זה בכוונה, זה מצחיק אותי, לפעמים אני מדברת כמו פרחה, יש לי כזה, אבל אין לי כוח כזה של הפרחות, לא שיש בעיה בפרחות, או שיש, כנראה שיש, אני לא יודעת. לפעמים אני צוחקת שאני נראית כמו פרחה בגלל השיער, או בגלל, נגיד, איך שאני מתלבשת. מישהו רשם, את אוהבת להיות בצבא. זה נכון, אבל זה תלוי. הצבא זו מערכת שאני כן נהנית בה וכן נהנית בה. אתם יודעים, יש ימים קשים, יש ימים פחות קשים, אבל יש חוויות מאוד גדולות מהצבא ואנשים שהכרתי בצבא שלא הייתי מוותרת עליהם, ואני 9 חודשים בצבא בינתיים, ואני כן נהנית מהתהליך, אני נהנית ממה שזה הופך, ממה שאני לומדת, ממה שאני משתפרת בו. זה תהליך קשה וזה תקופה קשה ו... זו תקופה שאת לא הרבה בבית, כי זה תלוי בתפקיד שלך,
מה שאני עושה, אני הולכת לעוד קורסים ואני משתפרת ואני צריכה להילחם על דברים מסוימים בצבא, כי אין מה לעשות, זו מסגרת, זו מערכת שהיא קצת, אם מחליטה עבורך, את לא, אין לך מה לעשות, זה לא דמוקרטי, אבל סבבה, וכן, אני סבבה עם להיות בצבא, אני אוהבת את זה, זה גם תלוי ביום כמובן, לא כל יום כיף, אבל צריך לקחת הכל ב, לנסות לקחת הכל בצורה חיובית ואופטימית ולקחת את זה הלאה. ולהשתפר ולשפר ולנסות להוציא מה שאפשר מהחוויה. מי שהגיב לדעתי את שילוב של כל הדברים הטובים. תודה, אבל מה הדברים הטובים בעינייך? זה נחמד, אני לא יודעת מה זה הדברים הטובים, אבל סבבה, אני מקווה שזה טוב, אני מניחה שזה טוב. תראו את המגן שלי, קיבלתי אותו ממיכל. מי שהגיב, נמאס לך שמשווים אותך למיכל. זה ידוע שזה נמאס, אבל כבר סוג של התרגלתי לזה, אז אני כזה קורא תגובות של וואי, את ממש דומה למיכל וכאלה, ואני פשוט עוברת הלאה. כי אין לי מה לעשות עם זה, כאילו תמיד יבוא איזה ילד חדש, או ילדה, או נערה, שיגידו לי את זה. שיגידו, את דומה למיכל, את כמו מיכל, את מנסה להיות מיכל. תמיד יהיה את הבן אדם הבא, אז אין לי כבר מה לעשות עם זה, ואני מתחילה להתעלם מזה, כאילו, אין מה לעשות. הגיבו, את רוצה חבר. זה עניין מסובך. כי מצד אחד, כל אחת רוצה חבר בשלב כלשהו, מישהו שיהיה שם בשבילה, מישהו שיגיד לה שהיא יפה, מישהו שיפגש איתה, שיקח אותה לדייטים, שיהיה לה לצחוק איתו, שתחבק אותו, וכל השטויות האלה שזוגות עושים. ומצד שני, חבר זה משהו קצת מסובך. אני לא הייתי רוצה סתם חבר, הייתי רוצה מישהו שבאמת מתאים לי, שהוא מתאים לי גם ביופי, כי גם יופי זה משהו שחשוב ומשיכה, וגם באופי שלו. כלומר, אני אוהב את האופי שלו, הוא יאהב את האופי שלי, אני אוכל להיות מוזרה לידו ופשוט אני לידו, והוא יוכל כאילו אותו דבר כלפיי, ואנחנו נצטרך להסתדר עם העניין של הצבא, ועם החלומות של שנינו, והוא לא יעצור אותי בדרך, כאילו אני לא אצטרך לחשוב על אבל מה איתו? אם אני עושה ככה וככה, אז אני לא אראה אותו מלא זמן, כי אלה דברים שכן עצרו אותי כשהיה לי חברים בעבר. הייתי חושבת על מה, אני לא אראה אותו אף פעם, אז אולי אני לא אעשה את זה? כאילו זה היה עוצר אותי, ובגלל זה קצת העניין של חברים מלחיץ אותי, אבל גם הייתי רוצה, אבל אולי אני לא צריכה בינתיים, למרות שכבר אני משהו כמו שנה ומשהו בלי חבר. הייתה תקופה שהייתי צריכה ללמוד לאהוב את עצמי יותר, לכבד את עצמי יותר, ואני חושבת שבגלל זה גם אין לי חבר, כי אני לא זורמת עם כל אחד, אני לא זורמת עם אנשים בכללי כל כך, אני מאוד ביקורתית. רשמו, את מיוחדת בטירוף. תודה. שאת בן אדם עם ביטחון, את בן אדם מדהים עם ביטחון עצמי שגם אני הייתי רוצה. אומייגאד, זה כאילו הכי כיף לשמוע שאנשים רואים את הביטחון שלי, שהם אומרים שאני מדהימה ושהם כאילו רוצים גם משהו שלי יש, ואני מניחה שיש לכם את זה, אתם פשוט, הקטע בביטחון עצמי זה פשוט נכון, מצד אחד להגיד, אנשים חושבים שאני ממש מוזרה ואני חופרת, ובגלל זה לפעמים נגיד בסטורי אני מעלה מי שחושב שאני חופרת שיפסיק לעקוב אחרי באינסטגרם, כי אנשים מגיבים לי תגובות בדיירקט באינסטגרם וכאלה ואומרים לי וואו, את כאילו מעלה מלא תמונות, או כאילו את חופרת, אתם לא חייבים לעקוב אחרי, כאילו גם אם אתם חברים שלי, חברים לא היה אכפת שאני חופרת, הם פשוט היו מחליקים את זה, אבל גם אם אתם מכירים אותי או משהו כזה ואתם פשוט לא אוהבים את זה, אז ביי, כאילו צאו מהדלת, אני חופרת וזו משאני ו תקבלו את זה או שלא. אני קיבלתי את זה, ובגלל שקיבלתי את זה, יש לי את הביטחון להמשיך לעלות ולחפור ולהצטלם מה שאני רוצה ולבוש מה שאני רוצה ולעלות מה שאני רוצה וזאת אני פשוט. מישהו אמר שאת מתחילה להתעצבן שמשווים אותך למיכל מעצוב, לדעתי את מדהימה, אוהבת אותך. אוקיי, אני לא מתחילה להתעצבן, אני כבר הייתי מעוצבנת ממש, הייתה לי תקופה שהייתי ממש בבאסות כי אנשים היו משווים אותי למיכל. אני מבטיחה לכם, הייתי הבן אדם הכי בועס ביקום, זה גרם לי לריב עם אנשים, זה גרם לי להיות בבאסה כאילו אטומית, גם זו הייתה תקופה שהייתי בתיכון עוד, ובתיכון כבר ככה היה לי קשה עם הלימודים ועם החבר שהיה לי, והיה לי פשוט תקופה מאוד קשוחה, זה קרה בעיקר בי"ב, ואני מאס לי מזה ברמות. זה עדיין מעצבן, אבל עכשיו יש לי את החברים בצבא שהם לא משווים אותי למיכל, כי הם החברים שלי בצבא, הם לא מכירים אותה אישית, הם לא מכירים אותה כל כך, וזה נחמד, כי הם איתי בגלל מי שאני, ותמיד זה כאילו היה ככה, חברים שלי היו תמיד איתי בגלל מי שאני, אבל כשהייתי בתיכון יותר ראיתי את ההשוואה הזאת, יותר הייתי מתעסקת בזה. עכשיו כשאני בצבא אני לא יכולה להיות כל הזמן עם הטלפון, יש לי עבודה, יש לי תפקיד, אני לא מתעסקת בזה כל הזמן. מישהו אמר, את יפה צבעונית ומהממת. אני צבעונית, תודה. מהממת מבפנים ומבחוץ, שונה, אותנטית, מיוחדת, אמיתית, אמיצה וחכמה. זה ממש חמוד שאתם ממש מחמיאים לי, ביקשתי שתרשמו מה שאתם חושבים עליי ואתם רושמים דברים ממש יפים, אז אני ממש מעריכה את זה ואני בטוחה שגם אתם כאלה. מישהי הגיב עכשיו משהו ממש ארוך, בוא נראה מה זה נראה לי מעניין. אני לא מכירה אותך, אבל אני חושבת שאת מגניבה רצח, הסטייל שלך צועק את זה ושאת אדם לשיחות עמוקות. שנייה, בוא נראה מה עוד היא רשמה.
לתוך הלילה. הייתי שמחה להכיר אותך יותר. הייתי שמח להכיר אותך יותר. זה ממש נחמד, אני כן מנסה להשקיע בסטייל שלי, לפעמים יש לי סטייל חרה, זה או שאני פה, או שאני פה. אני מנסה להיות פה, לא בשביל אחרים, אלא בשביל עצמי. אני נהנית מהכאבים, אני נהנית מללבוש חולצות מוזרות, אני נהנית מהשרשרת הזאת שאני תמיד שמה, של הברק של דה פלאש, שאחותי קנתה לי ליום הולדת 16. וכן, אני אוהבת שיחות עמוקות, אני אוהבת שיחות עמוקות של 3 בלילה. כן, קלטתם, אני אוהבת את זה. זה, אולי לפעמים זה לא נראה שאני בן אדם כזה, אבל אני בן אדם של שיחות עמוקות לתוך הלילה ודברים על העולם ועל אהבה ועל הירח ושטויות כאילו הכי מוזר בקום. מישהי רשמה לי שאת מודל לחיקוי. אני מקווה שאני מודל לחיקוי, למרות שלפעמים אני עושה כללות או עושה צורות מגונות בידיים או כל מיני דברים כאלה, או לפעמים מתלבשת קצת חשוף. אל תעתיקו את הדברים האלה, זה מה שאני אוהבת, אבל בכל שאר הדברים, בקטע של אהבה עצמית, ביטחון, אני מקווה שאתם כן לוקחים את זה לצורה חיובית. הגיבו לי טעם מגוון במוזיקה. אני מעלה הרבה מוזיקה בסטורי, והמוזיקה שלי באמת מגוונת, ושאת ממש יפה, אבל קשה להשגה. תודה, אני יפה. אני לא, זה לא עניין של קשה להשגה, זה עניין של אני לא הולכת לזרום עם כל אחד שיתחיל איתי. לא כולם הטייפ שלי, לא כולם הטייפ שלי באישיות, לא כולם הטייפ שלי באיך שהם נראים. ואני לא אוהבת להכיר אנשים דרך האינסטגרם. אני יודעת, המון אנשים מתחילים אותי דרך האינסטגרם, שולחים לי הודעות. אני לא אוהבת את זה, כי לפעמים אני קצת זורמת, קצת מדברת. אני לא, אני רוצה להכיר מישהו ב-old fashion way, בצבא, בבר, במסיבה, ברחוב, לא יודעת, בעבודה, כאילו, פנים מול פנים זה העניין. והדבר האחרון שרשמו פה ולא קראתי את זה, לא רוצה חבר כי חושבת שזה יפריע לך בדרך וזה סתם מסיח. אז זה חלקית נכון, לא יודעת אם דיברתי על זה. אין לי חבר, אחת הסיבות, גם דיברתי על זה קודם, אני מרגישה שלפעמים זה פשוט עוצר אותי. כי אם זה לא הבן אדם הנכון, ואני סתם פתאום יוצאת עם מישהו כי אני חושבת שהוא חמוד ומתאים לי, וזה לא הבן אדם שמתאים לי, אז הוא לא ידחוף אותי לעשות מה שאני רוצה ומה שכדאי לי לעשות, אז אני ארגיש שאני אשארת באותו מקום, אני ארגיש שאני לא עושה דברים מסוימים כדי לרצות אותו וכדי שיהיה לנו טוב ביחד. ובגלל זה אני מפחדת לפעמים שיהיה לי חבר כדי שזה לא יקרה לי. כי אני בן אדם עצמאי, אני נהנית להיות עצמאית, ואז כשיש לי חבר אני מפסיקה להיות עצמאית קצת. כאילו אני שוכחת שאני זאת אני לבד, ויש עוד מישהו והוא איתי. ועכשיו אני צריכה להתמודד גם איתו, אבל אני עדיין עצמאית. אני תמיד שוכחת את זה ואני מתחילה לחשוב, לא, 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 אני לא לבד יותר, אני בזוג. כאילו, יש עוד משהו שאני צריכה להיות איתו כל הזמן, או להתחשב בו, או לשאול אותו שאלות. לא, אני עדיין עצמאית, והוא עצמאי. פשוט אנחנו גם עצמאים ביחד. אז זה קטע שאני עדיין צריכה לקלוט, ואני פשוט צריכה לקלוט את זה עם הבן אדם שמתאים לי, והבן אדם הנכון. זה מה שאנשים רשמו עליי. מה אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטון כזה, ואני שוב אשאל אתכם כל מיני דברים שאתם חושבים עליי, או מה אתם, לא יודעת, כל מיני סרטונים אחרים בסגנון שאתם רוצים שאני אעשה. אז תגידו לי. תודה רבה, גם הדברים הרעים, גם הדברים הטובים אני אוהבת. זה נחמד, כי רוב הדברים שקראתי פה היו ממש נחמדים ודי קולעים בול למי שאני, וגם כי אני מראה את זה הרבה בסטורי. אז אם אתם לא עוקבים אחרי באינסטגרם ואתם גם רוצים להיות חלק מהסקר הבא, מהשאלון הבא, מלראות את הסטורי המוזר והמצחיק שלי והחופר והתמונות שאני מעלה, אז הקישור או השם שלי לאינסטגרם רשום שם למטה בקבוצת המידע. אז יש לי יכול לתת לייק לסרטון, כי ככל שיותר לייקים, אז הסרטון מגיע ליותר אנשים, זה קול ברמות. ותרשמו לי למטה מה אתם חושבים על הירח. האם אתם אוהבים את הירח? האם אתם לא? האם אתם אוהבים שיחות עמוקות לתוך הלילה? אוקיי, קלטתם אותי. אל תשכחו להירשם לערוץ ואנחנו נתראה בסרטון הבא. כאילו, אני אתראה עם המצלמה ואתם תתראו עם הסרטון, אבל אני תמיד עונה לכם בתגובות. הבנתם אותי, נכון?